אולי, או יש, אוקיי, אולי, אולי אם יש. כי ניסית להגדיר, ועכשיו ראית שזה יסתבך לך. מה אם יש? אני אסביר עוד פעם. אם בן אדם אומר... לא, אני רוצה... אם בן אדם אומר... למה אם? תגיד עליהם. כי השכל מטעה, זה... לא, אני אגיד לך למה אני אומר אם. למה אני אומר אם? כי אני לא רוצה עכשיו להיכנס לכל הזה. אני רוצה לתת כיוון. כיוון. אם בן אדם עומד ואומר שעה שלמה, אולי אני טועה, אולי אני טועה, אולי אני טועה, אולי אני טועה. יבוא מישהו ויגיד לו, אולי אתה טועה. הוא אומר, לא נכון, אולי אני טועה, זה מה שאמרתי קודם. שכזה הבנו? כי אין קונפליקט בין האולי אני טועה לבין אולי אתה טועה. נכון, זה מה שאמרתי, שאולי אני טועה. עכשיו, אם בן אדם יגיד, אתה יודע, מה שהשכל שלי אומר לי, זה לא מחויב, זה אפשרי. כל מה שהשכל שלי אומר לי, זה לא מחויב, אפשרי. אתה רואה שם ימין, אתה רואה שם שמאל, זה לא מחויב, זה אפשרי. יכול להיות שזה באותו מקום, יכול להיות שזה לא באותו מקום, אז אני לא יודע, זה אחד. רגע, שנייה. לא, אם בן אדם, אם בן אדם אומר, תקשיב, אתה יודע, אתה אומר לו, מה זה? אני לא יודע, שזה פה, שזה שם, אני לא יודע. אין לי מושג, אז אתה אומר, תגיד לי, ומי אמר, אולי השכל שלך טועה? הוא אומר לך, נכון, זה מה שאמרתי קודם. קודם שאמרתי לך שזה וזה אחד, התכוונתי בעצם לומר לך שאני לא בטוח שמה שהשכל שלי אומר לי זה נכון, ולכן אני לא יודע אם זה פה או שם, ולכן מבחינתי אני חווה את זה כאחד. כשאתה לא יודע, אתה חווה את זה כאחד. כשאתה לא יודע להבין, אתה חווה את זה כאחד. עכשיו, אם שואלים לך שאלה, אתה אומר, זה אחד. עכשיו, מה הכוונה כשאתה אומר זה אחד? אם אתה אומר זה אחד, הוא מתכוון להגיד, בוא נלך על החיובי. אם כשהוא אומר זה אחד, הוא מתכוון להגיד, תראה, אני לא חכם. אני לא מבין, לא יודע שום דבר. אז זה... אתה יודע מה דעתי? אותו דבר, מה שאתה רוצה. אז אתה אומר לו, ואולי זה יותר טוב. הוא אומר לך, אולי זה יותר טוב, לא יודע. אמרת לך שאני לא יודע. אבל אם הוא אומר לך, לא, זה אחד. כאילו, מתוך איזו הבנה, מתוך איזו הגדרה, אז אתה יכול לתקוף אותו. מה שאני בעצם בא לומר, שכל אחד ואחד שמגיע לאיזו הבנה כלשהי, לא משנה איזו הבנה, שתמיד ישאל את עצמו. ואולי זה לא נכון. עכשיו תסתכלו. אם השאלה הזאת, ואולי זה לא נכון, דורשת ממך מאמץ לחשוב עליה, סימן שעוד לא הגעת לקצה. כי בסוף, למה? כי אם אני אומר לך, ואולי זה לא נכון, מה אני בעצם עושה? אני לוקח את האין שכל ומאמת אותו עם השכל. כאילו, אתה מביא איזה משהו בשכל, אז אני אומר לך, ואולי זה לא נכון, אולי האין שכל שלך צודק, אני עושה לך קונפליקט עם האין שכל, עם ההפוך של השכל. ואולי זה מתאים לי. נגיד שיש איזה חוכמולוג שמביא לך תיאוריות מדעיות וזה וזה. אתה אומר, תגיד לי, ואולי כל השכל טועה, מה יכול לעשות? זה משתיק אותו. לא, אז הוא מסביר, אוקיי, למה לא? בשכל. כן. אתה אומר לו, ואולי כל מה שאתה אומר, טעות. אולי השכל שלך הוא משוגע הכי גדול בעולם, שהוא לא איזשהו משוגע. תוכיח, לא יכול להוכיח. עכשיו, אבל אז הבן אדם מרגיש שירערו אותו. מה זאת אומרת? אז מה עם כל מה שאמרתי לך? מה עם זה? זה אותו קונפליקט. אבל יש, אבל בן אדם שהוא חכם, או טיפש, אז אצלו אין הבדל בין השכל לאין שכל. אין אצלו הבדל. הוא נמצא, כשאתה שאלת איך להגיע, הוא נמצא על המשיק. הוא חכם אותי. הוא נמצא בדיוק על הגבול. מי שמשתמש בשכל עד הסוף, לאיפה הוא מגיע? לגבול שבין השכל לאין שכל. שכבר בשכל עצמו, כאילו, אם אתה לא משתמש בשכל עד הסוף, אז אתה חכם, אתה אומר זה ככה, זה ככה. אבל אם אתה משתמש בשכל עד הסוף, אתה בעצם בשכל שלך כבר קולט שהשכל לא זה ככה. אתה כבר בשכל קולט שאפשר להוכיח ככה ואפשר להוכיח ככה. אז אתה בעצם לא יודע שום דבר. אבל שנייה. אז אם אתה לא יודע שום דבר, אתה יודע את הכל, אותו דבר. בסדר, לא משנה, זה לא חמד. אתה יודע את הכל בבת אחת. מתי אתה יודע את הכל בבת אחת, זה לא יודע שום דבר. זה נראה לי המון דרך. רגע, אני מסביר אותך. יאללה, תפתח פה. אתה בחור חזק. תביא לך את. נסו פיקה, עכשיו עוד פעם. תביא לך את זה, אני רוצה להסביר עוד פעם. בן אדם שמשתמש בשכל שלו, מבדיל בין דבר להיפוכו. זה יש בקבוק, זה אין בקבוק. מבדיל. אבל אם אתה משתמש בשכל שלך עד לקצה האחרון, אתה בשכל שלך רואה פה את הבקבוק, ופה את הבקבוק, ופה אתה רואה שאין, ופה אתה רואה שאין. בדמיון. באותו, או איך שאתה מבין שיש פה, אתה מבין שגם פה יש, אתה מבין שגם פה אין. בשכל עצמו, בשכל. עכשיו, זאת אומרת שכשאתה לוקח את השכל שלך עד לקצה, כאילו אם זה אין שכל, וזה שכל. אז אם תיקח את השכל עד לקצה, לאיפה תגיע? לאין שכל, כבר אין הבדל ביניהם. אז זה מה שאמרת מקודם, האם שהבן אדם הולך, תכנס, הוא כן יכול להגיע למצב הזה. ברור שיכול, לא רוצה כנס לסער, עכשיו אני מסביר. אם בן אדם בשכל, הוא מבדיל, יש, אין, יש, אין, יש, אין, יש, אין, הולך לשורש, גם מה הבדל בין יש, כן?
הוא לא מצליח להבדיל. זאת אומרת, אם תלך בשכל עד הסוף, לא תוכל להבדיל בין השכל לאין שכל. עכשיו, כשאתה במצב כזה, שבעצם גם השכל שלך ואין השכל שלכם כבר אותו אחד, אין הבדל ביניהם. אתה יודע שאם אתה לא, אתה יודע שאם אתה לא משתמש בשכל, יש הבדל, ואם אתה, אתה יודע שאם תשתמש בו, אתה תראה שאין הבדל. אתה יודע. כאילו, אתה בודק מספיק, אתה רואה אותו דבר. אבל מה קורה? שכשאתה אומר משהו, בשכל אתה בעצם אומר אותו מתוך האין שכל. כשאתה, נגיד, כותב את הספר הזה, אז כל מה שאתה כותב, אתה בעצם מתכוון לומר שהכל אחד. מה זאת אומרת הכל אחד? שאי אפשר לדעת. שבסוף אתה לא יודע. אז אם מישהו אומר לך, ואולי השכל שלך טועה, אתה אומר לו נכון. עכשיו, ההוא שאומר לך, עכשיו תשימו לב למשהו מעניין. אם אני מביא תיאוריה, ומישהו אומר לי, ואולי השכל שלך טועה, זה אומר שהוא לא הבין אותי. למה? כי זה אומר שהוא הבין אותי כדבר שהוא שונה מהשכל טועה. אם אני אומר תיאוריה, ומישהו אומר לי, ואולי השכל שלך טועה, מה זה אומר? שמה הוא הבין? שהוא בעצם הבין שבאתי לומר שהשכל, שמה שכל מה שאמרתי תלוי בשכל. תלוי בתיאוריה. תלוי בשכל. נכון? לא, כי אם הוא באמת היה מבין שמלכתחיל אני בא לומר לו שהשכל שלו לא אמר לו אולי השכל טועה, הרי זה מה שניסיתי להסביר לך עד עכשיו. הרי אם הוא אומר לי, אולי השכל שלך טועה, זאת אומרת שהוא בעצם חשב שאמרתי שהשכל לא טועה, הבאתי זה טוב שמבוסס על השכל. אבל אם אתה היית מבין שמלכתחיל אמרתי להסביר לך שהוא השכל טועה, אז לא אמרו לו השכל טועה, פזמן, זה מה שאני מנסה להסביר לך מההתחלה. אתה לא חייב. לא, אבל כשהוא אומר את זה, עכשיו תסתכל, עכשיו בוא נדבר על הנוכל, בוא נדבר על זה. בוא נדבר גם על זה. נניח שהייתי בא אליך ואומר לך, אתה יודע, כל מה שאתה חושב לא הגיוני. מה היית עושה? ממשיך ללכת, נכון? כאילו, אתה אומר, מה הוא רוצה? לא, אתה מבין לי את ההיגיון בלא הגיוני הזה. אז אני אומר לך, מה אתה חושב, שזה הגיוני? בסדר, בוא נלך עם ההיגיון. אז מפה, משם, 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 משם. ואז אתה מגיע לאחד. ואז בעצם הראיתי לך שבאז בעצם... רגע, ואז בעצם... רגע, ואז בעצם... רגע, ואז בעצם מה זה מראה לך? שכשאתה בשכל שלך ואתה חושב שזה הגיוני, אתה כבר יודע שגם ההגיוני הזה הוא לא הגיוני. אבל זה בגלל שהשתמשת בו, זה כמו שקודם מי שאלה אותי, אמרה לי שגם פעם היא הייתה בחוויה של השתוות. אז אמרתי לה, פעם היית בהשתוות כשלא השתמשת בשכל. היום את בהשתוות גם כשאת משתמשת בשכל. יש מלא אנשים שם בהשתוות כשהם לא מפעילים שיפוטיות. אם קורה לה משהו, הוא אומר לא צריך לבדוק. לא, זה לא אחד, לא, בוא נעשה מדיטציה, בוא נברח. אבל היום... היא בשכל שלה מבינה שזה אחד, ואז היא גם אומרת שזה גם יותר חזק. כי, נכון? גם הצד של השכל וגם... זה יפה, מה שאומרים עכשיו? למה? אתה מבין? כי מה שאני מסביר פה, זה שבשכל שלך תגיע להשתוות של אין שכל. אז איך אתה יכול להוכיח משהו? אם הוא עכשיו אני אומר, יש אלוהים... עכשיו, אתה שואל איך אני יכול להוכיח משהו. לא, סתם לא. אני מסביר איך אני יכול להוכיח. אתה אומר, יש אלוהים, סתם דוגמה, ואלוהים הוא הגדול, והוא אומר, מה לעשות, ואתה אומר לי, אני שומע יכול להיות כזה דבר? אתה אומר לי, כן. כי לפי הטענה שלך, אתה לא יכול להגיד לי... מה? אתה חייב להגיד לי, אולי כן, אולי אתה צודק. לא, אני לא חייב להגיד לך שום דבר, תקשיב שנייה. כשאתה אומר, תוכיח לי שיש אלוהים, עכשיו תסתכל, אם הייתי מנסה להוכיח לך משהו, תוכיח לי, אבל אני לא מנסה להוכיח לך משהו, אני אומר נטל ההוכחה עליך, אני אומר, אני אומר, תראה, אני לא יודע שום דבר, אני מוכן לדעת אם תוכיח לי, תוכיח, אתה לא יכול להוכיח, לכן אני לא יודע. נגיד שהליצנה הוא אומר תוכיח לי. כמו לא תקשיב, אני לא חכם כמוך, זה כמו בסיפור של החכם ואתה, אני לא חכם כמוך. בסדר. אתה חושב שאתה חכם, אני יותר חכם. אבל אתה יכול להתמודד רק עם מי שבא אליך ושואל אותך שאלה. כי אם עכשיו אתה, סתם דוגמה, כמו שאז כאילו דיברנו, נגיד איך למה הוא צריך לדבר, אתה לא יכול כאילו ללכת אליו, הוא צריך כאילו לבוא אליך עם שאלה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, טוב, אם הוא יבוא אליך בשאלה... אתה רוצה להוכיח למישהו שהוא טועה על כל דבר בעולם, כל מה שהוא אומר, תשאל אותו אולי זה לא נכון, אולי הפוך נכון, זה הכל. בסדר, הוא אומר לך לא. תגיד לא נכון, אולי הפוך. מה? בסדר. כמו שבא, ואולי לא. אבל אולי לא. אולי איפה זה הביא אותו? שנייה, אבל אותו דבר הוא בא אליך. אבל אני לא אמרתי שום דבר. אבל אני לא אמרתי שום דבר. אבל אני לא אמרתי לשום דבר שהוא נכון יותר ממשהו הפוך. תקשיב, אני לא אומר שום דבר. מה התיאוריה שלי? אתה אומר אולי כן, אולי כן. לא, אני לא אמרתי אולי כן, אולי לא. כן, כן, הבנתי, הבנתי, אני כבר חיפשתי. רגע, תעצרו שם. אני לא אמרתי אולי כן, אולי לא. אמרתי אין הבדל בכלל. אולי זה עוד ספק. אני אומר לך, אין הבדל.
אתה אומר, תוכיח, אומר לך, תוכיח שיש. תראה שאין. אני אסביר לך משהו. מישהו אומר לך, אתה חייב כסף. אומר לו, תוכיח, נכון? אומר לך, תוכיח לי שאתה לא חייב לי. אתה אומר, למה שאני אוריך? תוכיח אתה שאני חייב לך, נכון? תגיד, לא שאתה, אני מוכן לשבור את הרגליים. זה נראה לך חכם. סתם דוגמה. לא, לא נכון. אבל אם אתה חושב שהוא לא חייב לך, שאתה לא חייב לו, אתה תגיד לו סליחה, אבל זה לא אני. נכון. אני מסכים איתך, אבל זה לא אני. ומה אני בא לומר? ואם היית מצליח לשכנע אותו, שהוא גם הוא יחשוב שזה לא אתה, אז הוא לא היה, אז לא היה תוקף אותך, כי אין לו שאתה מסתמן אני תקוף אותך, אחרי גם לא היה תוקף את השכן שלך, אלא מה, שהוא חושב שזה אתה. מה אני בא לומר? בן אדם נמצא בחוויה של נפרדות. מה זה נפרדות? מה שדיברנו. בן אדם נמצא בנפרדות, הוא אומר, זה טוב, זה רע. עכשיו, הבן אדם נמצא בזה טוב, זה רע, ואז הוא אומר, ואז בא מישהו אומר, מי אמר שזה אחד? אני אומר הפוך, מי אמר שזה טוב, זה רע? הוא עושה הפוך. למה אני מוכן לסבול? אם תוכיח לי שצריך לסבול. למרות שאתה אם תוכיח לי, אין לי כוח להקשיב לא רחב. אני אומר, אז מה, שוחחת לי, לא בא לי להקשיב, מה אתה עושה? אני אומר, גם אם תוכיח לי שזה רע, אני בוחר להגיד, אני שקר, לא בא לי להגיד זה רע. אבל בוא נניח שאני אומר, לא, אני איש אמת. ואני אומר, מה, אני שקר? אני איש אמת. אין בה, איש אמת. עכשיו, ברגע שיש לך מחשבה שאומרת לך לסבול, תגיד למחשבה הזאת, למה שאני אסבול ואני צריך להוכיח שזה טוב? תוכיח לי שזה רע, אני אסבול. תראה, יש בעולם הרבה אנשי שקר. אני איש שקר אמיתי. מה זאת אומרת איש שקר אמיתי? אני אסביר לך למה. כי אני עם השקר עד הסוף. לא משנה מה תגיד לי, אני אומר לך, לא מבין. אחד, לא יודע. תוכיח לי, הנה, זה אומר לך, עזוב, לא יודע. שקר, אני איש שקר אמיתי. כאילו, לא משנה מה תוכיח לי, אני אומר לך, אני באמת משקר אותך. אומר לך, לא, לא אכפת לי. מתעלם מכל ההוכחות. הכי טיפש בעולם. השקרן הכי גדול בעולם. אבל בוא נניח שאתה איש אמת, אתה אומר, תראה, הוא איש שקרן. אני, אתה אומר, אני איש אמת, אני לא אשקר, לא, אני אשקר. אל תשקר, אתה חשוב לך האמת. לא, מה, אני סתם אשקר? בסדר. אני חשוב לי להרגיש טוב, הכי טוב לי להגיד שזה אחד. אני אומר שזה אחד, אתה אומר, מה, אני אגיד שזה אחד, זה שקר. טוב, זה... עכשיו, בוא נגיד שבא לך המחשבה שאומרת לך, תסבול. אומר לך, הנה, רע לך. אבל אני אומר, אם אתה איש אמת, תגיד לעצמך, אני מוכן לסבול אם תוכיח לי שזה רע. מה, לסבול? לא, כל דבר, נגיד שעכשיו אתה חולה.